אנחנו מפגינים היום על, כבר שלושה ימים על מחירי המוצרים של ללא גלוטן. חולי הצליאק לא יכולים לאכול גלוטן, וזה התפריט שלהם ביום יום. אין תרופה לזה, מחלה כרונית. המחירים פשוט מרקיעי שחקים. מחאת המילקי פשוט לא מעניין אותנו, כי מבחינתנו זה מותרות. אנחנו מדברים על מוצרים בסיסיים של לחם, קמח, פסטה. קמח עולה 40, 50, 60 שקלים לקילו. פסטה 23 שקלים לקילו, לחם 20 שקלים, אין שום עזרה משום דבר, זה לא מוכר בשום מקום, אין תוספת לביטוח לאומי, אין השתתפות, אין פיקוח, אין כלום על הדבר הזה. אנחנו מופגנים מול משרד האוצר, הכל מתחיל ונגמר במשרד האוצר, הכל מתחיל בכסף ונגמר בכסף. אנחנו דורשים איזושהי הכרה מסוימת ועזרה בתקצוב מסוים או בפיקוח מחירים או להם הפתרונים.